כשאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, זה נותן לך תקווה. מה זה תקווה? יש למישהו צרה חס ושלום, שלא יהיה לכם צרות באף אחד בעם ישראל. אבל כשיש צרה למישהו, אין לו למי לשפוך את הלב. כשאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, זה נותן לך תקווה. הנה, הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. הוא יוציא אותי מהצרה שלי. כשאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הלב שלך נפתח, אתה שופך לפני השם את השיח שלך, זה נותן תקווה, הנה הכל עומד להסתדר. התפללתי לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. אנחנו מסיימים בתפילת 18, ברוך אתה השם שומע תפילה. ברוך אתה השם שומע תפילה. אתם יודעים מה זה אומר שומע תפילה? שומע תפילה זה אומר שהקדוש ברוך הוא חייב לשמוע תפילה. אחד מהדברים, מהטכניקות הטובות ביותר להרגיע את הנפש, שלמה המלך אומר, דאגה בלב איש ישיחנה. איפה זה אנחנו רואים את זה היום? כל הפסיכולוגים. כשבן אדם יש לו צרה, הדרך הטובה ביותר להרגיע לו את הצרה, זה לשפוך לפני השם, לשפוך שיחו. תדבר עם הקדוש ברוך הוא, תדבר עם הפסיכולוג, תדבר עם מישהו. תן למישהו לשמוע את הצרה שלך, את הכאב שלך. אחים יקרים ואהובים שלי, כשאתה מדבר עם אבא שבשמיים, וזה מה שחידש רבי נחמן מברסלב, רבי נחמן מברסלב אומר, תתבודד כל יום. תעשה התבודדות. מה זה התבודדות? התבודדות זה תשפוך לפני הקדוש ברוך הוא את השיח שלך. תדבר אליו כמו חבר. וזה אחד מהדברים החשובים ביותר שיש לנו בתפילה. שאתה מדבר לקדוש ברוך הוא כמו חבר. אתה מדבר אל הקדוש ברוך הוא כמו חבר, כלומר, אבא כואב לי, אבא לא טוב לי, אבא יש לי הכרעה, אבא לא הולך לי בפרנסה, אבא הקורונה עצרה לי את הביזנס, אבא כך, אבא כך. כשאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו חבר, אתה שופך את הלב שלך, יהודי יקר. אתה שופך את הלב שלך ואתה גורם לזה שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד שומע את התפילה שלך, כי אתה מדבר אליו באמת כמו חבר. ואני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, כל אחד ואחד מכם, תרגילו את עצמכם, גברים ונשים, תרגילו את עצמכם שכשיש לכם כאב, כשיש לכם חוסר, כשמשהו לא הולך לכם בחיים, בבקשה, אחים יקרים שלי, תעשו שיחה קטנה עם אבא. שיחה קטנה עם אבא. תתחילו בתודה רבה. ריבונו של עולם, תודה רבה על מה שנתת לי עד היום. אבא כואב לי. אבא לא הולך לי. זה פסיכולוג בחינם. כשחסר לך משהו בכל אחד ואחד בכאב שלו, יש לך פסיכולוג, יש לך אבא ששומע אותך. הוא מגיב לך גם. אני אומר לכם, אתם תראו שהקדוש ברוך הוא עונה לכם. זה לא שיחה עם האוויר. אין כזה דבר שיחה עם האוויר. זה שיחה עם קודשי בריך הוא, הקדוש ברוך הוא שומע התפילה, הוא גם יעזור לכם. אתה תראה שהקדוש ברוך הוא מזיז לך דברים, ותבדקו את זה. תבדקו את זה, לקחו מחקר ולקחו חולים. חילקו אותם לחצי, חצי התפללו עליהם, חצי לא התפללו עליהם. אלו שהתפללו עליהם, האחוזים היו גבוהים מאוד שהם החלימו. אלו שלא התפללו עליהם, היו להם אחוזים רגילים שהם החלימו. התפילה יש לה כוח אדיר בשמיים. אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי,